שלום לכל הצופות והצופים היקרים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. כמובן נמשיך לאחל הצלחה לכוחותינו המתמרנים, שבו בנות ובנים לגבולם, לחטופינו היקרים, וכמובן ליקרים מכל המשפחות השכולות, נשלח להם תנחומים, והשם, השם יקום את דם חייליהם. הכתבה התעצבן אתכם, אחד מהעוקבים שלי שלח לי אותם. זו כתבה של גלובס, פרסמה גם ב-N12 של דובי בן גדליה. בוא נקרא על הקטעים נרחבים ממנה, וזה יסביר את הכל לפי הכותרת. כבר ראיתם, בגלל הבור בתקציב באוצר, בוחנים את ביטול מס, הטבת מס הקנייה על רכב חשמלי. במסגרת הצעדים לצום החריגה מיעד הגירעון, נבחנת באוצר האפשרות לבטל את הטבת מס הקנייה על רכב חשמלי מ-2025, זה מחר. איך השתנתה האג'נדה הממשלתית ומה המודל של גרמניה, מעיד על מה שיקרה לביקוש רכב חשמלי בישראל עם מס הקנייה של, 80%. אז בואו נקרא כמה פסקאות קטנות ואחר כך בסוף נגיד. בשבוע שעבר מסרו מקורות באוצר כי לנוכח גירעון הגדול מהחזוי, ואפשר להבין גם למה, נבחנים צעדי מיסוי נוספים כדי למלא את הבור שנוצר בתקציב. אחד המהלכים שנבחנים כיום הוא ביטול או דחייה של מתווה ההמשך להטבת מס הקנייה על רכבים חשמליים מינואר 2025. על פי תחשיבי האוצר, המהלך עשוי להכניס לקופת המדינה, לקופת אוצר המדינה, 2.2 מיליארד שקל. אני יש לי משהו להגיד על הדבר הזה. בשנים 2025-2026, המשמעות של זינוק מס הקנייה של 35%, כמו שזכור לכם, זה היה 10% שנה שעברה, למס קנייה מלא של 83%, שילווה בעלייה חדה במחיר הרכב. בוודאי, בוודאי. עכשיו, מחירות הרכב, כלי רכב חשמליים, מאחד מנקודות האור הבודדות של השוק הרכב הישראלי, בשליש הראשון של השנה, בעוד שכלל מסירות הרכב ירדו בחודשים ינואר עד אפריל ב-14.8% בהשוואה לתקופה המקבילה אשתקד, מסירות כלי רכב חשמליים רשמו עלייה מכובדת של 27%. Yeah, it's good, זה עובד, it's working. ותפסו נתח של 25% מכלל המסירות. זה טוב, זה היה 18% שנה שעברה, עלה כבר ברבעון הראשון 25%, לעומת 16% אשתקד, זה 18%. לא משנה, לא נתווכח. העלייה הזו היא המשך לשלוש שנים רצופות של עליות תלת ספרתיות במסירות כלי הרכב החשמליים בישראל, והיא יוצרת רושם של מגמה עקבית וארוכת טווח. אוקיי, אז הנה, מסירות רכב בישראל ינואר באפריל, בנזין ירד ב-14.8%, יופי, רכב חשמלי עלה ב-27%, מצוין. אוקיי, אז בואו נקרא לכם אולי עוד פסקה או שתיים, לא, את הפסקה הזאת. בהצעת התקציב שהוגשה בפברואר, לפני שנחשפו נתוני החריגה מההיגיון, הוצעה טיוטה של מתווה חדש להטבת מס על רכב חשמלי, שכלל העלות הדרגות במס בשלוש שנים קרובות, רק במרכאות 45%. אבל כדי שהמתווה החדש יתממש, צריך האוצר להגיש לכנסת צו חדש ולהעביר אותו בתהליך חקיקה כולל אישור ועדת הכספים. אני מאמין שהם יצליחו להעביר את זה. אוקיי? בואו נעבור לאובדן ההטבו. הנה, בואו נעבור למה שקרה בגרמניה. אלא שספק אם יש בביסוס להנחה של האוצר שביקוש רכב חשמלי יישאר יציב גם אחרי ההתייקרות החדה. כלומר, מה שהאוצר אומר, שימשיך להיות ביקוש אפילו אם תהיה עלייה, אוכל לכך אפשר למצוא בשוק הרכב בגרמניה. בשוב, זה שעבר לאחרונה תהליך שדומה למחיקת ההטבות לרכב חשמלי. בדצמבר 2023 החליטה ממשלת גרמניה מבטל ותל החלוטין את הסובסידיות לרכב חשמלי בגובה אלפי יורו לרכב בשל הגירעון בלתי צפוי בתקציב המדינה, שהיה צורך דחוף לסגור אותו לפני ביטול הסבסוד. עכשיו פלח רכב החשמלי גרמניה אחד הגדולים והצומחים באיחוד האירופי בעולם, זה נכון, עם שיעורי צמיחה דו ספרתיים עקביים בארבע שנים האחרונות. לפיכך הניחה הממשלה הפדרלית בגרמניה שהביקוש בפלח יציב מספיק כדי להתגבר על עלייה של 10% ו-20% במחירי כתוצאה מביטול הסובסידיות, כמו שאמרנו. אוקיי, מה שאני אעשה, אני אשים לכם קישור למאמר הזה, תוכלו לקרוא את כולו. בואו נהיה כנים. ישראל במלחמה. זה לא מלחמת ששת הימים, אפילו מלחמת יום כיפור. אני הייתי ילד בגיל 10, שזה היה 20-25 ימים, ונגמר הסיפור. אנחנו כבר 7 חודשים במלחמה, וזה לא הולך להיגמר anytime soon. עוד לא נגעת בחיזבאללה, עוד לא נגעת באיראן, עוד לא נגעת בהרבה דברים. המלחמה בעזה תימשך המון שנים, בכל מיני דרגות של עצימות. אני לא רוצה להיות פרשן צבאי,
וזה מצריך המון כסף. אנשים לא יכולים לעבוד, אנשים במילואים, אנשים... עכשיו, האם זה הנושא, האם זאת כבשת הרש? האם זה הנושא שאתה צריך להיטפל אליו? עכשיו, מדינה עם קו מחשבה לעתיד, אומרת, אוקיי, זה העתיד, בואו נמשיך להשקיע בו, ואולי נמצא לנו מקורות מימון האחרונים. אני רוצה לתת לכם דוגמה, עכשיו הוא שווה, עשית את זה סרטון, הוא שווה הטסט לרכב חשמלי עם רכב, לא טסט. כן, האגרה, נכון, אני צודק. האגרה היה 550 שקל, עכשיו זה יתאזן לכמה, 2,500, 3,000 שקל, זה יעלה, נדמה לי, 250 מיליון שקל לאוצר המדינה. עכשיו, זה כבר סיפור אחר, זה 2.2 מיליארד. עכשיו, בואו נתן לכם את הצפי שלי. נניח שהגזרה הזאת תיגזר. ואני לא יודע אם אני, לא יודע מה הדעה שלי בנושא הזה. הדעה שלי כמובן, עטבות, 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 כמו שיש בהרבה מקומות. אבל האם העטבה הזאת תיגזר? סורי. האם זה יפגע בביקוש של רכבים חשמליים? תראה, אני לא צריך רכב, צריך רכב. עכשיו, נניח... All thing being single, הכל שווה. ויש לי רכב חשמלי במחיר ככה, ורכב דלקי במחיר ככה, ואני יודע שאני אשלם קצת יותר פה, אפילו שזה אותו מס, אבל אני אחסוך בדווח הארוך על דלק וחשמל, וזה יותר כיף, וזה טכנולוגיה, וזה מגניב, וזה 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 וזה. אוקיי? עוד דבר, מי שיש לו כבר רכב חשמלי, ועכשיו רוצה לקנות את הרכב הבא, צריך עוד רכב, הגיע הזמן לעשות טריידין או whatever, מה, הוא ילך לבנזין מזופת? I don't think so. אז נניח שמחר יבוטלו כל ההטבות שיש על רכבים חשמליים בארצות הברית. ואני צריך רכב בעוד שנה, שנתיים, שלוש. אז מה, נקנה איזה רכב דלקי? מי עושה את השטות הזאת? אני חושב שמוצר, וזה מכלכלה מוצר שהגיע לנתח שוק של 5%, זה כבר, המהפכה כבר קרה. אנחנו מדברים פה עכשיו על 25%. כלומר, זה לא הולך אחורה, זה מעצבן. עכשיו, המדינה צריכה כסף. That's it. צריכה כסף. השאלה אם זה, אם זה הסגמנט שאתה צריך לפגוע בו. במקום סגמנטים אחרים כמו הטבות או קצבאות או דברים כאלה. עכשיו, כל אחד צודק. כולם צודק. מה אתה נוגע בזה? זה הכי חשוב. כל אחד צודק. אבל חברים חשמליים, זה מהפכה לא רק תחבורתית. זה מהפכה סביבתית ובריאותית שבדווח הארוך חוסכת המון הוצאות על בריאות. תארו לכם מטרופוליטין תל אביב, שיש בו מיליונים של רכבים כל יום, כל שבוע מסתובבים שם, ללא פליטה, גזי חממה, אפילו אחד. תארו לכם שיעבירו חוק שטח, אם אתה נכנס, תעביר את החיים להיכנס רק ברכבת חשמלית, אם יש, או ברכב חשמלי. איזה אפקט בריאותי יהיה לזה? אז פה, לכן זה מקומם, המס הזה, כי אין פה חשיבה לטווח הארוך. אוקיי, תודה שצפיתם. אשמח לתגובותיכם וניפגש בסרטון הבא.